ערב טוב, ברוכים הבאים לקתדרה המקוונת של בית לוחמי הגטאות. בכל יום רביעי, בשש בערב, אנחנו מתכנסים למפגש של 40 דקות, חצי שעה, קצת יותר, קצת פחות, שומעים הרצאה, סיפור, לומדים משהו חדש. הערב אנחנו שמחים לארח שוב את משה פלדמן, שיספר לנו על המחתרת היהודית החמושה בבריסל, לחימה פרטיזנית מסוג אחר. משה פלדמן, בעברו איש משרד הביטחון, שנים רבות איש חינוך, עוסק בלימוד וחקר השואה, מדריך מסעות לפולין, מרצה ועוד ועוד. אני מודה לך מראש על הרצאתך אצלנו, בפעם השנייה ולא בפעם האחרונה. ועכשיו, משה, אני משתיק את עצמי ומעביר לך את רשות הדיבור. תודה רבה ולדרך. טוב, ערב טוב חברים, תודה לרון, תודה על ההזמנה. אני מניח שאם אני עכשיו אעשה משאל לצורך העניין וירטואלי, כמה אנשים מכירים את השמות אנילביץ' ואייל, אני מניח שכולם. אם אני אשאל כמה אנשים בקהל פה מכירים או שמעו על אצי ופאבל פרנקל, אני מניח שאולי פחות, אבל עדיין התשובה תהיה הרבה אנשים. אבל אם אני אשאל כמה מכירים את הוועד להגנה יהודית, או הוועד להגנה ליהודים, קומיטי דפאנס ז'ויב, או כמה מכירים את השם יעקב גוט פריינד או את הכינוי אלבין, אני מניח שכמות האנשים תהיה יחסית קטנה. אני אגיד את זה בזהירות. אז כדי לנסות להבין למה מכירים את השמות שהזכרתי קודם יותר, ולמה מכירים את השמות שהזכרתי בסוף פחות, אני אנסה להביא הסברים דרך הסיפור של החבורה הזאת, בקשה הקרובה. אז הנה אנחנו, כמובן האנדרטה היא האנדרטה בלטרון, אני מניח שכולם מכירים, ננסה לדבר מה זה מחתרת יהודית בבריסל, או מה זאת במושגים קצת יותר מקצועיים, מה זאת גרילה עירונית, ולמה אני קורא לזה לחימה פרטיזנית מסוג אחר. אז כמה מילים על הקהילה היהודית בבלגיה לפני המלחמה. גרמניה פולשת לבלגיה במאי 40, כחצי שנה אחרי פרוץ מלחמת העולם הראשונה. יש בה כ-70 אלף יהודים, פלוס מינוס, רובם לא אזרחים, מיעוטם אזרחים, רובם מהגרים שעזבו את מזרח אירופה מסיבות כלכליות, חלקם מהגרים שעזבו את גרמניה וחשבו שבבלגיה לא יקרה להם שום דבר. ארבע הקהילות הגדולות הן בריסל, אנטוורפן, ליאז' ושרלואה ועוד כמה קהילות קטנות אחרות. האוכלוסייה היא אוכלוסייה מהגרים. הצבא במאי 40 הגרמנים פולשים לארצות השפלה, מה שנקרא, זה לא כוחות, בתוך תקופה מאוד קצרה משתלטים על הולנד ובלגיה. וכאן נקודה ראשונה שמבחינה בין הכיבוש במערב לכיבוש במזרח. בלגיה נמצאת תחת כיבוש או תחת שליטה של הצבא, ממשל צבאי ולא ממשל אזרחי, כמו שאנחנו מכירים למשל מפולין. יש לזה משמעות בהמשך. הגרמנים מקימים את האסוסיון דה ז'וויף דה בלג'יק, את ה-AGB, או אנחנו בהמשך נקרא לזה היודנראט. ורק באמצע 42 בעצם מתחילה התקופה הקשה של יהודי בלגיה. האיסופים, הגירושים, תקנות וכולי. כדי להכניס אתכם לאווירה של בלגיה של עד אמצע 42, עשיתי מה שנקרא טור דוריזון בגרנד פלאס בבריסל. תסתכלו על התמונות האלה, חיילים הולכים, אנשים בבתי קפה, ואם חדי העין מביניכם ישימו לב שהחיילים האלה הולכים בלי נשק. זה לחלוטין לא נראה מלחמה. אנשים בבתי קפה, חיילים נראים לי מחויכים, הם לא נראים סובלים. תראו את התמונה, זה כנראה אותה קבוצת חיילים מזווית אחרת. הנה פה הם מחייכים לגברת שהולכת עם המעיל, אנשים בבתי קפה,
בכלל לא אווירת מלחמה, וזאת האווירה שבעצם לתוכה אנחנו נכנסים. אז כמה מילים על מאפייני הכיבוש הגרמני בבלגיה. אמרתי ממשל צבאי ולא אזרחי, הצבא היה הרבה יותר סובלני, במרכאות עד כמה שאפשר לומר את זה. מחלוקות בין הצבא לבין האס-אס, אנחנו מכירים את הביטוי בפולין למשל, פולין, מדינת האס-אס, מי ששולט בפולין, בטח בגנרל גוברנמן זה האס-אס והגסטאפו, ולא הצבא. כתוצאה מכך, בעצם רק ביולי 42, מתחילה רדיפת היהודים בצורה מסודרת, רישומים, איסופים, ובהמשך גם גירושים. והדבר האחרון, זה יחס אוהד של האוכלוסייה המקומית, ליהודים יש לזה משמעות לגבי ההמשך של המשך הסיפור. אז שוב, כדי להתחיל באווירה כזאת, עם הכיבוש הגרמני, חלק מהקהילה בורח או עובר לצרפת, שוב מתוך מחשבה שלשם הגרמנים לא יגיעו, חלקם בורח ללונדון, חלק גדול מצרפת חוזר לבלגיה כשהם מבינים שאין ברירה, ודבר נוסף, בבלגיה לא מקימים גטאות. השכונות היהודיות בבריסל למשל, מולנבק וסקארבק, שבתקופה האחרונה עלו לחדשות, כי הם הפכו להיות שכונות של מאגרים, והמאומות הגדולות שהיו שם, לא מוקפות, לא בחומה ולא בגדר תיל. שוב, בגלל שאנחנו מדברים על כיבוש, משטר כיבוש צבאי ולא אזרחי. ושימו לב, חובת ענידת טלאי צהוב רק ממאי 42. ופה זה טלאי צהוב, זה לא, אני כל הזמן עושה השוואות בין בלגיה לפולין למשל, לחלק גדול מהאנשים שמכירים, אז בוורשה למשל לא היה טלאי צהוב, היה סרט זרוע לבן עם מגן דוד כחול, אז גם זה נקודה שצריך לזכור. אז הנה דוגמה לטלאי צהוב מבלגיה, אבל מה שכן, כבר באוקטובר 40, מפרסמים תקנות נגד היהודים, אתם יכולים לראות בצד שמאל קרוז שמחייב את כל היהודים להירשם ברשות המקומית, ובצד ימין סימון של עסקים יהודים. אבל אנחנו, שוב אני עושה את ההשוואה לפולין, אנחנו לא מכירים כאן רדיפות ברחובות, התעללות ברחובות, למה אתה... פניות ליהודים, למה אתה הולך על המדרכה ולא בתעלת הביוב, בשולי המדרכה, דברים שאנחנו מכירים מפולין. וכדי להמחיש את היחס האוהד, עוד מעט ניכנס לזה יותר לעומק, אז תראו כותרת, או כותרת של עיתון המחתרת הבלגי, שכותב לאוכלוסייה, ברך אותם היהודים כשאתה עובר ברחוב, עצה להם את מושבך בחשמלית, אפגן נגד האמצעים הברברים שמופעלים נגדם, זה ירתיח את הבושים. בושים זה כינוי גנאי בצרפתי לגרמנים. והכנסייה, ראשי הכנסייה וראשי הערים, מה שנקרא השלטון המקומי, התנגדו לסייע לאכיפת החקיקה נגד יהודים, וזה הרקע שמוביל להקמתן של הקבוצות הלוחמות בבריסל. אז יש לנו את ארמי בלג' דה פרטיזן, שזה הצבא הפרטיזן עם הבלגי הכללי. בהקשר שלנו, אנחנו נעסוק בעיקר בוועד להגנת היהודים, או הוועד להגנה יהודית, שכלל את כל צבעי הקשת, ציונים, בלגים לא יהודים, קומוניסטים, וכל מי שמכיר את הוויכוחים שהיו בוורשה למשל, בין אייל לאצי, האם כן נשתף פעולה או לא נשתף פעולה, הנה דוגמה שאפשר היה לשתף פעולה. והמאפיינים של הפעילות הזאת, בשונה כשאנחנו מדברים על פרטיזנים או פרטיזנקה, אנחנו תמיד יש לנו בדמיון את היערות, את הלחימה ביערות, את הזמלנקה וכו'. בבלגיה אנחנו מדברים על גרילה עירונית. הלוחמים גרים בדירות מסתור, נעים בתיעוד מזויף,
חלוקה לתאים, שמירה על מידור כמה שאפשר היה, שימוש בבלדרים, בנשים כקשריות, וקשר מאוד אמיץ עם המחתרת הבלגית. כלומר, הנה כבר הבדל מרכזי בין מה שאנחנו מכירים במזרח אירופה, בפולין למשל, ואולי מכאן אפשר כבר להבין למה מכירים את זה פחות. אז כמה דוגמאות לפעולות שבוצעו, על חלקן אני ארחיב. תקיפת משתפי פעולה, החברים מהמחתרת היהודית התנקשו בחייו של הולצינגר, ראש היודנראט, דמות שהובאה, יהודי שהובאה מאוסטריה, ומונה על ידי הגרמנים להיות ראש היודנראט בבלגיה. המחתרת התנקשה בחייו. חיסולו של ז'אק דה מוסר, יהודי ששיתף פעולה עם הגסטאפו, נהג לנסוע ברכבים שלהם ולהצביע על יהודים ברחוב. תקיפה של חיסול קצין אס אס בבית, חוליה של שלושה, מגיעה אליו הביתה, דוקים בדלת, בכיסוי של עובדי חברת גז, האישה פותחת את הדלת, הם נכנסים פנימה, יורים בשניהם ונמלטים, מכריזים על ראשם פרס של 500 אלף פרנק דאז. הם לא נתפסים. כאשר מתחילים הגירושים, הם שורפים את כרטס היודנראט שבה, כפי שאמרנו קודם, כל היהודים נדרשו להיות רשומים כדי לסייע לשילוחים. חבלה במפעלים שעבדו לטובת הצבא. חילוץ פצועים יהודים מבתי חולים, זה נכון בעיקר כשנדבר על הטרנספורט ה-20 עוד מעט. והמפעל אולי, גולת הכותרת של המחתרת הזאת, זה הסתרת ילדים יהודים. כ-3,000 ילדים יהודים חולצו מהמשפחות, פוזרו ברחבי בלגיה, בארדנים, במנזרים, אצל משפחות נוצריות, כדי שלא ייפלו בידי הגרמנים בזמן האיסופים, וכמובן תיעוד מזויף לטובת האנשים עצמם. מה שמביא אותי כשאני מדבר על, אני מכנה אותם, אולי בגלל העבר שלי, לוחמים בארצות יעד. אז הנה אפשר לראות פה דוגמה לתעודת זהות מזויפת, שימו לב, הלאום מופיע פה בלגי, בלגיה, בפלמית, שם מזויף על שם ראשי התיבות האמיתיים של אותה לוחמת, מופיע פה האזור, הרובע, ותעודת זהות כזאת, אתה מסתובב ברחוב, ואתה צריך לקוות שאם תעבור מחסום או יבוא מולך קצין גסטאפו, יהיו לך עצבים מספיק חזקים כדי להציג, לחייך ולהמשיך הלאה. זה שוב מחבר אותי, או את מי שמכיר את נושא הקשריות, למה הקשריות בוורשה למשל, או בפולין בכלל, היו כל כך מוצלחות, אולי כי עצבי הברזל שלהם היו הרבה יותר חזקים. דוגמה נוספת, ופה אני כבר מראה לכם, חושף שלושה חברים במחתרת שזיהיתי, הכנת אלונים, פה גיטה, אברהם ומוריס, מכינים אלוני מחתרת, והנה לכם דוגמה לקרוז שפרסמה המחתרת, לטובת מי שלא קורא, אז בלגים התכוננו, הקרב המכריע מתקרב, בלגים ויהודים נלחמים יחד איתנו נגד האויב המשותף, מוות לנאצים לבוגדים, תחי האחווה בין יהודים לבלגים, תחי בלגיה החופשית והעצמאית. אני חושב שכאן תמון סוד ההבדל בין שני הצדדים של הלחימה הפרטיזנית. כאן אנחנו רואים שיתוף פעולה מלא, מטרה משותפת, מטרה אחת, אחווה בין יהודים לבלגים. יכול להיות שאחר כך בשיח שנקיים, נדבר אולי אם מישהו מכיר קרוז שמדבר תחי אחווה בין היהודים לפולנים למשל, או בין היהודים לליטאים, לטובת מי שנלחם ביערות בליטא. אז דוגמה לקרוזים שפורסמו, למחתרת היה גם עיתון שהודפס בסתר וחולק. אני רוצה את הדקות
כמה דקות הקרובות להקדיש אולי לדבר החשוב ביותר, וזה הצלת ילדים יהודים. אז דיברנו על 3,000 ילדים, כמה מאות מבוגרים שפוזרו. שני אחראים במחתרת על הכנת התיעוד, ארץ יושפה, שהיה ממייסדי סדג'ה, הקומיטה דה דפנס ז'ויב, וסאה גוטפריינד, הם היו אחראים להכין את התיעוד, לעבור בבתים ולחלץ את הילדים. אז הנה דוגמה, מישהו, אני מניח שאולי מישהו יזהה את השם ג'פקה מנדלביץ', הידוע יותר כיוסי פלד. שרלי הילסברג, היום הוא שאול הראל, פרופסור לנוירוכירורגיה של ילדים. הנה דוגמה לשניים מהילדים שהוסתרו, שמות הכי ידועים. וזה ספר שיצא בבלגיה עם עדויות, תודה שהצלתם אותנו, ספר של עדויות של ילדים. והנה דוגמה לדף ממחברת, שעוד מעט אתם תראו מי כתבה אותה, של אנדרי גלן, דמות באמת יוצאת דופן. היא רשמה במחברת את השמות של ההורים, את השם של הילד, איפה הוא סתר ומה המצב הכספי, ובואו נשמע איך היא מתארת את זה בצפתה. Voilà, vous vous expliquez comment on faisait. Vous pouvez revenir à mon nom, à mon nom, à mes parents. Non, parce que je n'ai pas votre nom. C'est pour ça que je vous dis, pour vous, je ne peux pas faire ce que j'explique d'habitude, parce que pour moi, une fois que vous êtes allé à l'entraide des travailleurs, et vous avez sans doute été, c'est-à-dire que vous avez probablement été pris en charge sur le plan financier, on n'a pas demandé l'argent. À partir du moment où nous ne devions pas être là pour soutenir la famille qui vous avait, vous n'avez pas dans tous les cas, vous n'êtes pas dans mon répertoire, vous n'êtes pas dans mon fichier. J'ai cherché partout, j'ai cherché à Borsikovski, j'ai cherché à Blockermann, je n'ai pas trouvé. Quand on a commencé à s'organiser, c'est-à-dire le CDJ a commencé à fonctionner réellement en septembre-octobre 1942, c'est-à-dire après les premières grandes rafles de juillet 1942. Et alors bon, il y avait nous avions deux boîtes aux lettres clandestines. Et dans ces boîtes aux lettres clandestines, on venait nous mettre les messages. Qui ça ? Vous savez qui ça ? C'est même difficile pour moi de le dire, c'est-à-dire que vous savez comment la communauté juive vivait, ils appartenaient chacun à un groupe. Il y avait la solidarité juive qui étaient les gens, qui étaient les communistes, il y avait le Bund, il y avait le Linke Position, le Rechte Position. Tous ces gens avaient des délégués qui venaient nous donner, qui venaient nous apporter des papiers, des appels au secours. Ah bon. Et ils savaient qu'il y avait deux adresses où on pouvait déposer des demandes. Une partie de notre groupe cherchait des places. Et ça, c'était Brigitte, qui était une très grande résistante dans notre réseau. Elle avait une lettre de recommandation de l'évêché, de l'archevêché de Malines. Et elle se présentait dans les couvents et elle obtenait 5 places, 6 places, 7 places, 8 places. Puis, Yvonne Jospa, que vous connaissez certainement de nom, elle cherchait des places parmi, disons, les organismes officiels. Donc elle obtenait des places là. Alors il y avait, si vous voulez, un sac avec des places, et puis il y avait ce carnet avec les enfants à cacher. Donc nous avions des réunions, Ida Sterno et moi, avec Brigitte et Yvonne, et Brigitte me disait, moi j'ai 3 places pour des petits garçons à Bruges, et Yvonne disait, moi j'ai 5 places. Pour une maison dans les Ardennes. Et alors, voilà. Vous demandez à quelqu'un de nous prendre là-bas ? Et alors, bon, en général, c'est moi qui allais chercher les enfants. C'est-à-dire que là où j'avais été, vous comprenez, c'était toujours la même personne. Moi, j'allais chez les parents. Et tout ça devait aller extrêmement vite. Ce n'était pas quelque chose qui devait prendre des semaines. Donc, je voyais un enfant un lundi. Je disais aux parents, préparez une valise. Je viens le chercher dans 48 heures, mais il faut le tenir prêt. Bon, donc 48 heures après, les petits, j'allais les chercher à la maison. Pourquoi ? Parce que les parents
hésitaient à sortir à la rue, hein. Les gens étaient cachés, donc ils ne sortaient pas à la rue. Mais il y avait aussi des enfants que parfois les voisins de la famille nous emmenaient à la gare, parce que quand il y avait une dizaine d'enfants qui devaient partir à l'intérieur d'un groupe d'enfants, il y avait un départ par exemple de 60 gosses pour une colonie du secours d'hiver, on en mettait 4 ou 5 à nous. Mais c'était tout le monde tellement dangereux. Oui, évidemment, c'était dangereux. Vous savez, c'était par ailleurs tellement réconfortant et réjouissant ce qu'on faisait comme travail, de dire, quand on avait été chercher un enfant, qu'on le savait à l'abri dans les Ardennes ou dans les Flandres, c'était tellement réjouissant de se dire, c'est toujours un enfant que les Allemands n'auront pas. Hein. אז אני רוצה למקד את תשומת הלב לכמה נקודות שעלו בשיחה הזאת עם אנדרי גלן, בלגית, לא יהודייה, שהצטרפה למחתרת בעקבות נוכחות שלה באיסוף ברחוב. אז שמתם לב לחשאיות, לא מערבבים אנשים, מי שמכיר מקום היסטור אחד, לא חושפים אותו למישהו אחר, כדי שלא תהיה דליפה של מידע. המהירות שבה צריך לבצע, ואת הצורה שבה הכניסו, שילבו ילדים שהולכים להסתיר, בתוך חבורה של ילדים בלגים שנוסעים למשל לקייטנה בארדנים, כדי ליצור הטיה של הגרמנים. אז זאת גולת הכותרת של המחתרת, בבלגיה. אנחנו מתקדמים ואנחנו מגיעים לאמצע 42, אני מניח שזה בעקבות ועידת ואנזה וההחלטה שיצאה מברלין לכל שטחי הרייך להתחיל לאסוף יהודים. גם בבלגיה מתחילים לאסוף יהודים, הרשומות ישנן כבר, ופה אתם יכולים לראות את רחוב פלנטן באנטוורפן, מעמיסים יהודים על מסעית ומובילים אותם לנקודת ריכוז, כמו בהרבה מקומות אחרים באירופה, לנקודת ריכוז שמשם הם ישולחו למזרח. אז מאנטוורפן אנחנו נוסעים משהו כמו חצי שעה, ומגיעים לעיר מלין בצרפתית או מחלן בפלמית. אני מניח שלחלק לפחות, השם מחלן יצלצל מוכר, כי זאת הייתה העיר שבה השחקן הראשון הישראלי נסע לשחק כדורגל, זה אלי אוחנה, במחלן. בעיר מחלן, או מלין, אני דובר צרפתית, אז אני אקרא לה מלין, היה מחנה צבאי, קסרקטין, כמו שאומרים היום, שנקרא דוסן, קזרנה דוסן. הנה המבנה בצד ימין, מבנה בצורת האות ח', סגור מכל הכיוונים למעט כניסה אחת, לתוכו מכניסים את המסעיות, כמו שאתם רואים בתמונה בצד ימין, היהודים יושבים או ברחבה הפנימית, או בחדרים שפונו מהחיילים, יום, יומיים, שלושה, ארבעה גג, בחוץ יש מסילת רכבת, ברגע שמגיעים לכמות שכדאי כלכלית למלא רכבת, אז מוצאים אותם, הם הולכים ברגל עם החבילה, יוצאים מהשער, עולים על הקרונות ובדרך למזרח. רק ככה כקוריוז, היום המתחם הזה הפך להיות מתחם של דירות יוקרה, הרחבה שאתם רואים את המסעיות הפכה לגינה, דירות מאוד מאוד יקרות, אי אפשר להיכנס, אבל ככה זה. אז הנה דוגמה, היהודים מגיעים לדוסן, ובאפריל 43 אמור היה לצאת הטרנספורט ה-20 במספר, בסך הכל יצאו ממלין 28 טרנספורטים לאושוויץ. הטרנספורט ה-20 במספר, לפי הערכות שהמחתרת קיבלה מבלגים שעבדו בחברת הרכבות, דובר על קצת יותר מ-1,600 יהודים, ומתקבלת החלטה לעצור את הרכבת, לפתוח כמה קרונות שאפשר, ולהציל את היהודים, לשכנע אותם לברוח, ולהציל אותם.
אפריל 43, תאריך שמוכר לנו. הנה שני הבלגים, לא יהודים, רוברט מייסטרו וז'אן פרנק למון, שיחד עם ג'ורג' ליפשיץ, יהודי ואחיו, מבצעים את התקיפה על הטרנספורט ה-20. בתמונה למטה אפשר לראות את הקבר של ליפשיץ. שני אחים ליפשיץ נתפסו מאוחר יותר בעקבות הלשנה, נכלאו בברנדונג, נזכיר את זה עוד מעט, והוצאו שם להורג. מייסטרו ופרנק למון נתפסו, נשלחו למחנות, שרדו וחזרו. הנה דוגמה לרשומה של חלק מהנושאים בטרנספורט ה-20. אנחנו מכירים את הרישומים האלה, הגרמנים היו מאוד מאוד מסודרים, וכל מי שעלה לרכבת במלין נרשם. זה פחות או יותר המפה, מלין נמצאת באמצע הדרך בין ברוסל לאנטוורפן, ומשם למזרח, זה בערך יומיים, שלושה נסיעה ברכבת. הנה מסעף הרכבת, כמו שהוא היום, רכבות ממשיכות לנסוע, זאת הנקודה שבה הרכבת נעצרה, ושימו לב להששית ולאקדח, זה לא להאמין, אבל שלושת החברים האלה, עם אומץ לב שבאמת קשה לתאר, עם הששית ואקדח, עוצרים רכבת עם 1,641 יהודים עליה. ומתי זה קורה? ב-19 לאפריל 1943, לא צריך להכביר במילים על התאריך הסמלי הזה, לא היה קשר, הם לא ידעו זה על זה, אבל באופן סמלי כל כך, זה קורה באותו לילה. אלה המספרים, רוב האלה שברחו נתפסו, חלקם נהרגו, אבל כמה עשרות הצליחו להימלט. וכך מספר מייסטרו, רק שנייה, אקדח אחד, פנס וחתיכת נייר אדום נגד כל הצבא הגרמני, כן, כשמצאתי את עצמי ליד הקרון, מאוד התרגשתי, אבל מהר מאוד חזרתי לעצמי. הייתה לי צוות, מספר שטרות כסף, בסוגריים לתת לבורחים כדי שיהיה להם ממה להסתדר, ופנס. הדלתות היו קשורות בתיל. הערתי בפנס, ראיתי את הדלת, וכמו שאומרים בצרפתית, כשהיין נמזג, צריך לשתות. הערתי בפנס, ועם הצוות חתכתי את חוטי הברזל. פתחתי את דלת הקרון, האנשים עמדו בפתח, צעקתי בגרמנית, צאו, תברחו מהר. אנשים פחדו לקפוץ, היו יריות, חילקתי שטרות כסף והסברתי באיזה כיוון נמצאת בריסל. וכך מייסטרו מצפר. Vous avez dit, voilà, achète-nous des pinces, achète des lampes tempêtes, et tu mets ça sur la voie et le train s'arrête. dire que pendant une seconde j'ai eu peur. Aller là-bas vers le train, c'est être pris en enfilade le long du train, inévitablement, ce sont des Allemands qui sont dans le premier wagon, on va tirer sur moi. J'ai ouvert la porte. C'est pas ce qu'il fallait dire, fliehen Sie, fliehen Sie. Ça veut dire fuyez, fuyez, mais c'est pas comme ça j'aurais dû le dire. Und vorher, die Deutschen haben immer geprügelt. Si quelqu'un essaye de s'échapper, on fusille tout le wagon. Les Allemands ont encore une fois tiré, j'ai encore une fois fait coucher tout le monde, j'ai dit bon maintenant. Et le cours de Fürstgurten et Gustaven en Deutsch. Et ça c'était le handball pour Merbeek. Je devais mon beurt wachten, parce que twee of drie mensen zijn gesprongen voor mij. En wanneer het was mijn moeder laat me glijden tot
mijn voeten waren op de tepel van de wengel. אני רוצה לחבר אתכם רגע לשיחה עם אנדרי גלן. מי שדיבר איתה היה ז'אק ברקן, באותה תקופה ילד כבן 4 או 5. ההורים שלו היו על הטרנספורט, אותו הוציאו מהקרון והוא שרד, כמו שראיתם הוא דיבר. היהודי שדיבר אחרי מייסטרו דיבר בפלמית, הוריו, אביו נשאר על הרכבת, אמא שלו והוא הצליחו לקפוץ. והסיפור הזה של החיבור בין הטרנספורט ה-20 ומרד גטו ורשה, למרות שזה מקרי בהחלט, מוסיף סוג של סמליות לפעולה הזאת. והיה המקרה היחיד בכל אירופה הכבושה שלוחמי מחתרת תוקפים רכבת שמובילה יהודים. היו מקרים של תקיפת רכבות שהובילו אספקה וכולי, אבל מקרה כזה יחיד במינו באירופה. כך מופיע, אלה המספרים שמופיעים במוזיאון במלין, 1631 יצאו ממלין, ב-19 לאפריל היה המבצע, לאושוויץ הגיעו 1400, כלומר 231 יצאו מהרכבת, חלק גדול מהם כאמור נהרג, חלק נפצע, נלקח לבתי חולים, ואחת הפעולות שהזכרתי קודם של הקבוצה, של המחתרת, היה לתקוף בית חולים בעיר טירלמור, טינן בפלמית, ולחלץ משם את כל הפצועים שהושפזו, הפצועים שנפצעו בתקיפה של הטרנספורט ה-20. כך נראה אחד הקרונות של הרכבת, שנמצא היום בברנדונג, שזה היה מחנה ריכוז בצוהר, לא רחוק מאנטוורפן. פורט ברנדונג, למה אנחנו מזכירים אותו כאן? זה שורה של כמה מצודות פורטים שהוקמו להגנה על אנטוורפן, הגרמנים השתלטו, הפכו אותו למחנה ריכוז, למתקן כליה, למתנגדי משטר. זה נראה ככה, וככה זה נראה מבפנים. אני חייב להגיד לכם שהמקום הוא באמת קריפי, באמת מפחיד. לכאן הובאו למשל האחים ליפשיץ, כאן הם נכלאו וכאן הם הוצאו להורג. לכאן הובאו לוחמי מחתרת אחרים שנתפסו על ידי הגרמנים, ובדרך כלל כאן הם נחקרו וכאן הם הוצאו להורג, או מכאן הם נשלחו דרך מלין לאושוויץ. אחת מהן שאני רוצה לייחד 2.5 מילים, זאת מלה צמטבאום, שאני מניח שבטח המדריכים שבינינו מכירים אותה מסיפור אושוויץ, אבל מלה צמטבאום, שאומנם ילידת פולין, אבל את רוב חייה עברה באנטוורפן, הייתה חברה במחתרת, אתם יכולים לראות כאן את לוח הזיכרון בחזית הבית שבו היא גרה, ומלה צמטבאום, בזכות אישיותה והקריזמה, הפכה להיות דמות מרכזית במחתרת, היא הייתה קשרית, היא נעה באופן די חופשי בין אנטוורפן לבריסל, באותה דוברת שפות, זה היה תפקיד מאוד משמעותי, היא נתפסה בדרך כמו שהרבה נתפסו בעקבות על שנה, נשלחה דרך ברנדונג לאושוויץ, וכאן הסיפור הידוע, שזה בסוגריים אני אומר, אתם בטח תשאלו למה בצורה של קומיקס, אז זה במאמר מוסגר אני אספר שיש, היה במוזיאון אושוויץ, הייתה יוזמה להנגיש את סיפורי השואה לדור הצעיר דרך בצורה כזאת, והנושא הראשון שנבחר היה אהבה בתנאים, Love in the Shadow of Death, אהבה בצל המוות, סיפורם של צמטבאום ועדה גלינסקי, ופה מעמד הוצאתה להורג לאחר שהיא ברחה ונתפסה. והסיפור הידוע שהסתירה סכין גילוח ביד, ובעומדה לגרדום היא סתרה לקצין האס-אס, וחתכה לו את הפנים, ואז היא נשלחה אל מותה.
אז עוד מעל הצמד באום, בתקופה שהייתה בבירקנאו, היא ארגנה את מה שאנחנו מכנים בלוק הנשים הצרפתיות, חבורה של נשים יהודיות שהגיעו מצרפת ובלגיה, ודיברו צרפתית, והיא הפכה להיות באמת הדמות הבולטת שבהן. אז זאת מעל הצמד באום שעברה בברנדום. אנחנו מתקדמים קדימה, אנחנו כבר בספטמבר 43, בבריסל מתפרסמת כתבה קצרה על שלושה חמושים שהוצאו להורג. זאת הכותרת, תרגום חופשי מצרפתית. נתפסו עם נשק, ובבריסל של אותה תקופה, כשאתה נתפס עם נשק, אחת דינך למות. השלושה זה מוריס רוזנצווייג, שמואל סם פוטשניק וסם וייכמן. מה שהגרמנים לא יודעים זה שהשלושה האלה היו אותם שלושה שחיסלו את אותו קצין אס אס שהזכרתי בתחילת השיחה שלנו. הם נלקחו לכלא סן ז'יל בבריסל, מקום שבו נלקחו לוחמי מחתרת. הם לא עברו מה שנקרא תנאים קלים, אבל הם לא הסגירו את העובדה שזה הם שביצעו את החיסול. הם הוצאו להורג ב-8 לספטמבר 43, במקום ליד בריסל. הנה המכתב האחרון שרוזנצווייג שלח לאחותו שבמחתרת, אז הוא כותב לה, את הדברים הבאים. מכלא סן ז'יל, ערב הוצאתו להורג, ב-8 לספטמבר 43, ז'ילברט יקירתי, ז'ילברט זה השם הבדוי, ראיתם את תעודת הזהות קודם, כשתקבלי את המכתב הזה שוב לא יהיה בחיים, זה טרגיח נכון. יודע אני, כי ביום קורחי מכתב זה תסבלו סבל היום, אך אני אלך מפה ומחשבותיי האחרונות מופנות כולן עליכם. ליבי שותת דם בשעה שאני חושב על מה שהוריי כבר סבלו בגללי, ומה גדול יהיה סבלם כאשר יקראו מכתב זה. תמצאו במכתב זה ביטוי אחרון שלי לאהבתי אליכם ולכל משפחתי. מותי יהיה קל עליי יותר אם מדע כי הם במצב בריאותי טוב יותר ומוגנים מפני העוני. איני רוצה להאריך בעינוי זה, דעו כי רצוני האחרון הוא שהוריי יסיימו את הסיוט ושיחיו חיים מאושרים וקלים, כפי שהם ראויים להם. שלום לכל המשפחה ולכל חבריי וחברותיי, אני מחבק את כולכם, אבא ואמא, אחים ואחיות ואחים, בכל הכוח שעוד נותר בי ובכל מאודי. מאמין כי רצוני האחרון יכובד. שלום, מוריס רוזנצווייג. ובאותו לילה הוא מוצא להורג. אנחנו כבר מתקרבים לסופה של המלחמה, בלגיה משוחררת בקיץ 45, ואתם יכולים לראות כאן טקס מחווה לפרטיזנים שהוצאו להורג במה שאנחנו מכנים, או הם מכנים, לז'אן-קלוד דה פיזיה, או הטיר נציונל בבריסל. כך נראה המקום היום, בית קברות צבאי בפיקוח של משרד המלחמה הבלגי. תסתכלו, תראו שכל כל הקברים הם עם צלב. היה שם סיפור בקהילה, כי אתם רואים, אבל רוזנצווייג הוא עם מגן דוד. בגרמנים לא ידעו מי זה יהודי ומי זה לא, מי לא, אז הם פשוט קברו את כולם בצלב, והמתכונת הזאת של בתי קברות אנחנו מכירים, נוסח אחיד. רק לאחר, הרבה שנים לאחר המלחמה התפתח ויכוח בקהילה, האם להחליף את הצלב למגן דוד. אגב, האחים ליפשיץ קבורים באותו בית קבר כאן, סם פוטשניק ווייכמן גם קבורים כאן, כולם ביחד באותו בית קברות צבאי. אנחנו מתקרבים לסיום, חברים אחרים במחתרת, אז שאלתי אתכם על מי זה יעקב גודפריינד, אז הנה הוא כאן, מפקד המחתרת, שרה גודפריינד, לימים אשתו, נתפסה על ידי הגסטאפו בהולכה עם יושפה, ש... הזכרנו קודם את השם, גם אנדרי גלן הזכירה, נתפסה, הם שניהם שולחו, היא הייתה חברה חלק מקבוצת הנשים הצרפתיות, היא שרדה את המלחמה, חזרה לבלגיה,
שרל פסטרנק שהשתתף בתקיפת בית החולים, שרד, אברהם היה במחתרת, אחרי המלחמה ניסה, הגיר לפולין, עלה לארץ ונפטר כאן. שרה גולדברג, דמות מאוד מעניינת, הייתה חברה בתזמורת האדומה, עזבה, הצטרפה לסדג'ה, המחתרת היהודית, נתפסה על ידי הגסטאפו ונשלחה לבירקנאו, הייתה חלק מקבוצת הנשים הצרפתיות, הלכה לעולמה ב-2003. אברהם גולדגווית, כשראיתו קודם כשהיה אחד מכותבי הקרוזים, היה בעלה, בזמן המלחמה, בעלה של גיטה, נתפס, שולח לאושוויץ, שרד, חזר לבלגיה ונפטר, הנה אתם יכולים לראות פה את הלוויה בבלגיה, בבריסל, הנה גוד פריינד, זאת גיטה, אתם יכולים לראות פה שוטרים, הלוויה סמי צבאית, שאנשים האלה קיבלו, ראיתם גם את בית הקברות. מה קורה ליתומים אחרי המלחמה? מוקמים, אוספים את הילדים האלה, עם חלקם יש בעיה, הם נמסרים למשפחות נוצריות, ולא תמיד יודעים אם ההורים ישנם או אינם, ומקימים בבלגיה כמה בתי יתומים, שלשם מביאים את הילדים, אחרי שהם חולצו מהמנזרים ומהמשפחות, ושם מנסים להחזיר אותם לחיים נורמליים. אז גיטה שדיברנו עליה קודם, ראיתם את התעודת הזהות המזויפת שלה, היא כאן מדריכה באחד מבתי היתומים האלה. אחרי המלחמה, כל אותם לוחמים מקבלים תעודות מממלכת בלגיה, רויון דה בלז'יק, שמאשרים שאנשים היו לוחמי מחתרת בזמן המלחמה, בין 40 ל-45. כל אותם חברים במחתרת שהזכרתי ואת אלה שלא הזכרתי, כולם קיבלו תעודות מהסוג הזה. ואנחנו כבר מתקרבים לסיום, הנה הנשיא הרצוג בביקור בפורט ברנדונג ב-85. המקום הפך להיות מוזיאון. ופה אני רוצה לסכם, אמנם זה מלל ארוך, אבל אני אעשה את זה בקצרה. הנושא של הצלחת הפעילות שלהם היה לדעתי ולדעת חלק מהחברים בעובדה שהם ידעו להתעלות מעל מחלוקות פוליטיות. שמעתם מה אמרה אנדרי גלן? היו שם בבונד, היו שם קומוניסטים, פועלי ציון שמאל וכולם, אבל כולם ידעו להתארגן ולהתאחד מעל המחלוקות הפוליטיות למען מטרה אחת. ואולי זה מסביר את ההצלחה. מצד שני, אולי זה נותן העובדה שחלקם היו בעלי תפיסה פוליטית, מה אני אגיד לכם, לא הכי הכי, אולי זה מסביר את העובדה שבישראל של שנות ה-50 והלאה, לא נתנו להם מקום, אבל אפשר יהיה לדון בזה אחרי עוד כמה דקות. בשנים האחרונות הוחלט על ידי ארגון בני ברית להעניק את אות המציל היהודי לאותם אנשים שהצילו את הילדים. האות הזה הוא ניתן כבר כמה פעמים. שרה ויעקב גודפרנד קיבלו אותו לפני שנתיים. כאן אפשר לראות את ארץ, יושפה ואיבון. אנדרי גלן הזכירה את השם של איבון בריאיון איתה. וכאן אפשר לראות אותה, היא הגיעה ליד ושם לביקור, והיא קיבלה הכרה כחסידת אומות עולם. היא כאמור, כפי שאמרתי קודם, היא הצטרפה לסדג'ה, אחרי שהיא ראתה פשיטה של הגסטאפו על בית ספר. היא הייתה בלונדינית יפה ותכולת עיניים, צעירה שבקושי מלאו לה 20 אביבים, מדמואזל ילדים ונוער, כשלפתע בלילה
ציידים אל חדרי השינה, ובקול גבוה הם דרשו להפריד בין ילדים נוצרים ליהודים. היא ניסתה לעצור באדם ילדים הם עדיין. טוב, אנחנו למרות שהשיר מאוד מרתק, כדי לעמוד בלוחות הזמנים, ההנצחה היום, אז אתם יכולים לראות את הכניסה לקסרקטינג דוסה, כל שנה מתקיים שם טקס זיכרון, אתם יכולים לראות את לוח הזיכרון עם דגל בלגיה, מולו הוקם מוזיאון מרשים, מאוד מאוד טכנולוגי, מאוד מאוד דיגיטלי, 5 קומות, של הנצחת הסיפור היהודי בבלגיה, גם שם הוצב קרון, כמו שאפשר פה לראות. המוזיאון הזה הוא מאוד פעיל, אז פה אני מדריך קבוצה את הסיפור שעכשיו שמעתם במוזיאון עצמו. שימו לב, בצד שמאל, קזרן דוסן, הסמל שלו הוא מגן דוד שבור. בסך הכל גורשו דרך מלין, דרך מחלן, דרך דוסן, גורשו למזרח 25,834 יהודים וגם כמה עשרות צוענים. מתוך כ-70,000 זה אומר שרוב יהודי בלגיה ניצלו, בשונה למשל מיהודי הולנד. וזה הסבר למה, כי האוכלוסייה המקומית אהדה את הסיפור היהודי ונתנה יד להציל, כמו שדיברנו. בבורדמרבק, המקום שבו נעצרה הרכבת, בצד ימין אפשר לראות את הנקודה על הרציף, אבל מה שיותר יפה ומעניין זאת האנדרטה שהוקמה שם, ושימו לב לטקסט, הגדלתי את זה פשוט, חבר שעובר, כבד את הידיים שבמעשה גבורה הצילו את אלה שנשלחו לגיהנום על ידי כוחות הרשע. משפט חזק הייתי אומר. פה אפשר לראות טקס במלאת 75 שנה לטרנספורט ה-20. אם תשימו לב, מי שמצדיע אלה קצינים של צה"ל, קציני צה"ל. בפעם האחרונה שהייתי במקום הזה, עליתי לבית העלמין הזה והדלקתי, אמרתי קדיש ראשון על קברו של לוחם. וכאן נזכור אותו, זה נזכור עוד מעט. זהו חברים, זה הסיפור. אני סגרתי, כדי לסגור את הסיפור, אני אחבר אתכם לחלק מהדמויות שראיתם, אז אולי חלק יודע, אבל גיטה זאת אימא שלי, מוריס הוא אחי הצעיר, זה שהדלקתי נר, אברהם שגם שם היה זה אחי, גם היה אחי, הם היו בסך הכל 3 במחתרת. השמות האחרים, חלקם מוכרים, גוטפרוינד ושרה כבר לא בחיים, ביתם פעילה היום בעמותת דורות המשך, נקראת על שמה של מעלה צמת באום שהזכרנו קודם. וזהו חברים, זה הסיפור של המחתרת היהודית בבלגיה. כן, עכשיו מי שירצה להתייחס. קודם כל, משה, אני רוצה להגיד לך תודה רבה. גם כי למדנו פרק מאוד מאוד מעניין, וגם כי הבאת את זה בצורה מאוד מאוד יפה ומסודרת, וכל מה שמתחשק לי לעשות עכשיו זה לרוץ וללמוד על זה עוד ועוד. וכמובן, גם האספקט, ההיבט האישי, ובאמת תודה רבה, אני חושב שזה לימד אותנו פרק נורא חשוב, מאוד מאוד חשוב. אני פתחתי את האפשרות לדבר עם מישהו רוצה לשאול, להעיר,
להגיד משהו, אז אתם מוזמנים לעשות אניוט ולדבר. תודה רבה על הרצאה מעניינת ומרתקת. תודה רבה. בשמחה. משה, זה שמעון הרן, החזרת אותי לסיור המאלף שהיה לנו בבלגיה איתך. כאילו אני עכשיו שם, תודה, הייתה הרצאה שוב. נכון, שמעון, היית איתנו אז, כן. הייתה הרצאה גם הפעם הנהדרת, הסיור, סגרת לי שוב את המעגל, תודה, משה. משה, שמי אוסקר וסינק, מאוד נהניתי מההרצאה שלך. אני יליד בלגיה משנת 41, אני שייך לקבוצה של ילדים שהוסתרו בשואה בבלגיה. ההורים שלי היו במחתרת, אבא נתפס ונשלח לאושוויץ ולא שרד, אמא שרדה, קיבלה שני צלשים, היא לא הייתה שייכת למחתרת היהודית, היא הייתה שייכת למחתרת שהייתה קיימת בארדנים, שם אנחנו הוסתרנו על ידי שתי משפחות. אפרופו מסטריו, אני ליוויתי את מסטריו כשהיה 50 שנה למדינה, הזמינו חסידי אומות העולם לקבל אותות ביד ושם, אני ליוויתי אותו ביד ושם, הוא אז קיבל את האות של חסידי אומות העולם. הדודה שלי הייתה בין הניצולים שקפצה מהרכבת, והיא לא הרבה ניצלו עד הסוף, היא נשארה בחיים, וזה מתועד, הסיפור שלה מתועד גם ביד ושם, וגם בספר של, יש לי ספר, של כל הרשימות של כל הטרנספורטים בבלגיה. אני לא יודע, אתה מכיר את הספר הזה? משה? לא. יש ספר, יש ספר, זאת אומרת, זה לא נכתב, זה צילום של כל הטרנספורטים, עם כל השמות. אוקיי. הוא קיים, אי אפשר לרכוש אותו יותר, אבל הוא קיים, וליד השם של הדודה שלי פשוט כתוב בצרפתית, אבדה, היא קפצה. טוב, אז זה הצליח. מישהו פה שאל למה הרכבת נעצרה דווקא שם, אז הסיבה היא מאוד פרוזאית. במקום הזה היה עיכול במסילה, והרכבת פשוט העטה, ומה שמייסטר, מי שהחזיק את הפנס האדום, היה פרנק למון, הוא פשוט נופף פנס אדום, זה אות לנהגי רכבות לעצור, אז הם עמדו שמה, היה עיכול במסילה שקיים עד היום, הוא רוטט עם הפנס האדום, הנהג הקטר עצר, כי הוא חשב שזה יש בעיה, ליפשיץ החזיק את האקדח, ומייסטרו את הפלייר שאיתו הוא חתך את החוטי ברזל, שסגרו את הדלתות, וכך הם פתחו את הדלתות של הקרונות האחרונים ברכבת. לגמרי במקרה בנקודה הזאת, וה-19 לאפריל, כי הגרמנים החליטו שב-19 לאפריל הרכבת תצא ממלין. פשוט מאוד. מייסטריו סיפר לי קוריוז, שהוא פגש ניצולים אחרי השואה, וכמה מהם אמרו להם, נתת לנו 50 פרנק, זה היה מעט מדי. כן, שמעתם, מייסטרו אמר, הוא הגיע לשם עם חבילת שטרות, כדי לתת לכל אחד מהקופצים מהרכבת שטר של 50 פרנק, כדי שיהיה להם לחזור הביתה. אתם צריכים להבין, בורטמרבק זה לא כמו שהיום ניסוע חצי שעה מבריסל. זה היה אפריל, זה היה חורף, זה היה לילה. הוא אומר, זה היה חושך מצרים, חושך בלגיה. לא ראו כלום. והוא אמר להם, נתן לכל אחד שטר, אמר להם פחות או יותר מה הכיוון, ואמר, תברחו מהר. זה מה שהם עשו. אני רוצה רק להעלות פה שאלה לדיון, אני לא יודע, אולי שאלה רטורית, שאיתה פתחתי. הסיפור הזה לא כל כך מוכר ולא לא סופר. ומי שהגיע, מי שהיה בבית, במוזיאון הלוחם היהודי בלטרון, שהראיתי את האנדרטה שם, yeah. אז לסיפור הזה אין שם שום ביטוי. וכששאלתי למה, אמרו לי, מה זה? והיו לי, הייתה לי התכתבות די ארוכה עם מוזיאון הלוחם היהודי שם, שלחתי להם חומרים, אז באתר האינטרנט הם קצת העלו, אבל במקום עצמו, במוזיאון עצמו, אין שום התייחסות לסיפור הזה.
גם לא בכתובים, בחומרי לימוד, יש מעט מאוד. ותמיד נשאלת השאלה למה. עיצוב הזיכרון, אני שם פה, אנחנו מדברים בבית לוחמי הגטאות, עיצוב הזיכרון, מי אחראי על עיצוב הזיכרון, האם העובדה שציוויה ואנטק הגיעו ראשונים ושמו את הדגל, או החברים של השומר הצעיר ביד מרדכי, ולחברים האלה לא היה מי שידבר בשמם, הם לא היו מקושרים פוליטית מספיק טוב, חלקם היו בעלי תפיסות עולם, איך נגיד, לא לגמרי מתאימות להלכי הרוח של שנות ה-50 בישראל הצעירה. ואולי זאת הסיבה, אני לא יודע. אין לי, לא הצלחתי למצוא הסבר טוב למה זה המצב. אבל בסדר, לפחות שאני... אני חושבת שאתה... רק אני אענה לך על מה שהעלית. אנטיק וציוויה לא עלו מיד אחרי מלחמה, אלא עלו אחרי שהם עזרו ליהודים מפולין, להתארגן, להתאפס על עצמם ולהיות בתוכנית הבריחה, בארגון הבריחה מפולין החוצה. ואני לא בטוח שאנחנו צריכים להיכנס לעיצוב הזיכרון, לא למה לא דיברו על זה עד עכשיו, בוא נראה איך אנחנו, בזכותך ובזכות דברים שכאלה, איך אנחנו מעלים סיפורים כאלה. אוקיי, זה הרעיון. על הכתב, ונדבר אחר כך, ונמצא את הדרך למוזיאון הלוחם היהודי, כי זה סיפור, זה סיפורים ראויים מאוד מאוד, וטוב שאתה עושה את זה, וצריך לעשות את זה הרבה. ואולי זה חלק מהמשימה שלנו, בקתדרה הזאת, בבית לוחמי הגטאות, במקומות נוספים, להזכיר את הסיפורים האלה, כי הם היו לוחמים והם עשו, היו אנשים אמיצים מאוד, עשו דברים מדהימים, וחשוב לדבר על זה, ותודה שאתה מעלה את זה ככה. אכן כן. כן, שמחה. טוב, אז מוישי ידידי, באמת הרצאה מאלפת, כי הנושא הזה של המחתרת היהודית בבלגיה, אין הרבה חוקרים, מעבר למה שאתה כתבת, אם מישהו רוצה יכול לעיין בחומר, של ההרצאה של מוישה, ב-2008 נדמה לי, שהוא נותן הרצאה, ושם זה אפילו יותר מפורט. אני רוצה גם לומר שמוישה לקח על עצמו משימה ובנה, כאין מוזיאון בבית הספר שהוא לימד, וזה שווה ביקור. אבל אני רוצה רגע לבדוק איתך מוישה, זה השערה. למה ב-19 לאפריל 43? לא שאני חושב שיש איזה משמעות, וזה לא קשור לערב פסח, אבל צריך לבדוק האם זה כמו בגטו ורשה במרד, שב-20 לאפריל יש הרי יום הולדת להידלר, אבל בוורשה זו הייתה יוזמה של הגרמנים. השאלה אם המחתרת היהודית רצה לעשות מתנה להידלר, כלומר בהפוך על הפוך. הסיבה שזה ה-19 לאפריל היא מאוד פרוזאית. זה היה המשלוח הכי גדול עד אז. לא, אז אני שואל, לכן אני שואל, למה הגרמנים הוציאו, שווה לבדוק, דווקא ב-19 לאפריל את המשלוח הכי גדול, האם זה כמתנה? זה פשוט, אם נדבר בצורה מאוד כזאת של על השולחן, הם פשוט צברו כ-1,600 איש במלין, מילאו רכבת ושלחו אותה. הטרנספורטים הבאים, 22 ו-3, היו במספרים דומים למספר הזה, ולאחר מכן המספרים הלכו וירדו. זו הסיבה היחידה, לא מתנה כמו שהיה, אמרת בוורשה ולא זה, סיבה מאוד פשוטה, הם מילאו בדוסן, במחנה הצבאי, לא היה מקום לאחסן את כל היהודים, הגיעו לכמות, הייתה רכבת פנויה, העלו אותם על הקרונות ושלחו אותם. פרוסט אנד פושט, ככה.
והמחתרת, הם ידעו שזאת רכבת עמוסה, אז הם החליטו לעשות את זה בתאריך הזה, והם לא עשו את זה עם רכבות אחרות. אני שאלתי את מסטריו אם היה, זאת אומרת, אם התאריך היה משהו, אם בתאריך היה משהו מיוחד, הוא ענה לי שהם חיפשו לילה ללא ירח. נכון, זה מה שהם חיפשו. נכון, אמרתי, זה היה מייסטרו כותב, אומר, מספר, שהיה חושך מצרים. זה הספר שדיברתי עליו, ככה נראות, אני לא יודע אם אתם מצליחים לראות, זה הרשימות, זה התקים של הרשימות של הגרמנים, ליד כל שם, כתוב תאריך שלו ובאיזה... ובאיזה... אז אני הבאתי, כן, אני הבאתי צילום של חלק מהרשימות של הטרנספורט ה-20. זה היה שם מופיע במצגת קודם. עכשיו, על כל טרנספורט הם כתבו כמה גברים, כמה נשים, והילדים גם עשו חלוקה, ובסוף הם כתבו... כן, כן, נכון. הם ניהלו מערכת כמו הנהלת חשבונות, זה פשוט מדהים. נכון, רואים את זה ברישומים, נכון. כן. במשך הרבה שנים ניסו להנציח את הסיפור הזה של יהודים שהצילו יהודים. אנחנו נתייחס לזה גם באחת הקתדרות הקרובות או הבאות אחרי יום השואה. זה נושא מאוד מאוד חשוב. ערכנו את זה פעם יום עיון ואנחנו לא נעזוב את זה. ואני חושב שכל מפגש שכזה נותן עוד נדבך על הדרך השלמה יותר להנציח את סיפור השואה. תאמין לי שיש הרבה מאוד נושאים על השואה שאנחנו אפילו לא יודעים עליהם בגלל שלא מדברים על זה. אני, תאמיני לי שאני מאמין לך. באמת? מישהו מכם היה במוזיאון הבלגי באושוויץ? כן, אני בביטן, כן. אני הייתי בו ממש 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 מזמן. מאוד... מאוד ארכאי, בעיצוב המוזיאוני שלו. כן, הוא באחד הבלוקים, בקומה התחתונה, קומת הקרקע. בלוק 20. בלוק 20. כן, למטה זה צרפת, ולמעלה זה בלגיה. נכון. אני מחזיק פה התמונה של אבא שלי, שמופיעה שם. זו תמונה מיוחדת, כי האישה שנמצאת ליד התמונה, היא הבת של המשפחה שהצילה אותנו, המשפחה שהסתירה אותנו בבלגיה. זה מעניין שמהכפר הזה, כבר 4-5 שנים, יוצאת קבוצה של 30-40 איש באושוויץ כל שנה. אני לא, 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 זה מעניין אותם, והם, זאת אומרת, הם לא יהודים. זה מעניין אותם והם עוקבים אחרי זה. הנושא עם עיצוב הזה... האם ניתן להעיר משהו? בטח, בטח. אוקיי, אני רק רוצה להעיר שזה לשני אברהם רות, ואני פעיל בנושאים שהיה בין היתר יהדות הולנד. אח שלי חיים הוא זה שיזם וכבר שנים עובד על יהודים הצילו יהודים. אז זה למען הסדר הטוב. אני מאוד מודה להרצאה, אני לא ידעתי כמעט כלום, אני הרבה מאוד למדתי, אני באמת חושב שחשוב מאוד שההרצאות האלה, גם היהודים אצל יהודים וגם ספציפית כמו בבלגיה, אני שאני שכן של, אני הארץ שכנה של בלגיה, לא ידעתי כלום. אני חושב שאנחנו במומנט טוב להיפרד, להגיד תודה רבה, למשה, ותודה רבה לכם, לכל מי שהגיב ועיר והוסיף ותרם. ואני באמת מזמין אתכם להצטרף אלינו כל יום רביעי. אני חושב שזה מעשיר את כולנו, וכמו שנאמר פה, יש המון מה ללמוד, אין סוף ללמידה, ואני עוסק בזה המון שנים, ואני כל פעם לומד משהו חדש. וזה מרתק ללמוד, גם כשהסיפורים קצת קשים. אז משה, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. להתראות. תודה. תודה. תודה חברים ובשורות טובות. תודה רבה. בריאות לשמור.